שלום לך, חברת הכנסת אילת שקד. בוקר טוב גם לך, גברתי. בוקר טוב. טוב, בקמפיין שכן אנחנו רואים בתקשורת, גברתי, יש מהלכים מאוד מאוד מעניינים שצריך להבין אותם. למשל, יאיר לפיד אתמול מפרסם מאמר בעיתון הארץ, נדמה לי, הוא כותב שם, אני לא אתעקש על רשות הממשלה. In not so many words, כמו שאומרים. בעצם, להבנתי, יש כאן דרמה פוליטית. מה זה אומר? שכרגע אתם, גדעון סער, לפיד, ביחד בקלחת הזאת הולכים על הראש של נתניהו? אפשר כבר לעשות את זה? זה אומר שהאפשרויות זה נתניהו או בנט. אלה האפשרויות. לפיד אומר מה שאנחנו אומרים כבר הרבה זמן, הוא לא יהיה ראש ממשלה פשוט כי הוא עומד בראש גוש של 30 מנדטים, לעומת גוש ימין של 80 מנדטים. ההפחדה הזו... אז זה גוש ימין של 80 מנדטים. גוש ימין של 80 מנדטים זה כולל את נתניהו, שאתם אומרים שאתם לא רוצים אותו יותר. אבל שנייה, צריך להבין קודם כל את החלוקה של ימין ושמאל, 80 מול 30. לפיד הוא ראש ממשלה רק בקמפיין המדומיין של בנימין נתניהו. נתניהו משתמש ולוקח את ה... הוא צריך כאילו יריב. אז את מברכת את לפיד על מה שהוא אמר? בוודאי, אבל זה שקר מוחלט, שנתניהו מוכר לציבור, שקר מוחלט. הוא מוכר איזשהו כביכול סיטואציה שמפחידה את בוחריו, שלפיד יכול להיות ראש ממשלה, אבל גם הוא יודע שזה לא אמת. לפיד בעצמו אומר שככל הנראה הוא לא יהיה ראש ממשלה, ולכן האופציות זה נתניהו או בנט. יכול להיות שגם לפיד, את יודעת, מתדלק איזשהו קו שקרי, משום שאת יודעת, די ברור שאם הוא יסיים גדול מאוד ובפער, גם מכם וגם מגדעון סער, הוא לא יוותר על רשות הממשלה. יכול להיות שזה שיקולי קמפיין פשוט. אין לו קואליציה. אנחנו, תראי, אנחנו מחויבים לכמה קווים כלליים וערכיים. אחד, להקים ממשלה עם רוב ימני וראש ממשלה ימני, להחליף את שלטון נתניהו, לעשות ממשלה ולהקים ממשלה עם מפלגות שאכפת להם מהציבור. בנט יכול להוביל ממשלה שאכפת לה, לדאוג לאנשים. אנחנו המפלגה היחידה, דיברת על קמפיינים, אנחנו המפלגה היחידה שיש לה קמפיין מהותי, שאנחנו הצגנו תוכנית כלכלית, תוכנית אגרסיבית ונועזת להורדת מיסים. נגיע לתוכנית, אבל לפני כן, בואי נשלים את מה ששאלה אותך מורן רגע. אנחנו היחידים שמדברים על מהות. אילת שקד, אני רק רוצה להבין כדי לשים את זה לשולחן. עד עכשיו הרי כל אחד רב כדי להביא עוד מנדט, פחות מנדט, עולים, יורדים, זה לא משנה כרגע כי זה לא קריטי. אין ספק שהמפלגה השנייה בגודלה במדינת ישראל זה יאיר לפיד, זה יש עתיד. ובכל זאת אתם נמצאים היום בסיטואציה שאתם אומרים, סליחה רגע, בנט עם 11 מנדטים או 12 מנדטים, הוא יהיה ראש הממשלה הבא. קודם כל, יש פה איזה מופרכות מסוימת. נשים את הדברים על השולחן. אנחנו היום המפלגה השלישית בגודלה אחרי יש עתיד. ובסופו של דבר, מי שמרכיב קואליציה, זה מי שיש לו 61 ממליצים. זה לא גודל המפלגה, אלא זה גודל... אבל את רואה שבנט מקבל 61 ממליצים? אני לא נכנסת לזה כרגע, ואני לא מדברת על היום שאחרי, כי גם אתם שראיתם כבר הרבה מערכות בחירות יודעים שאף פעם לא התקשורת ולא הפוליטיקאים ולא האזרחים הצליחו לנחש איזו ממשלה תקום אחרי הבחירות. תמיד היו הפתעות. לכן אני פונה לאנשים ואני אומרת, תצביעו למפלגה שהכי מייצגת אתכם, לאנשים הכי ערכיים, הכי רציניים שיש. זו תעמולה. זה לא תעמולה, זה אמת. אני אומרת שההצבעות האסטרטגיות האלה בסוף לא מובילות לשום מקום. תשמעי, אתמול אני ישבתי ככה על הצהרות מהימים האחרונים. מי לא יושב עם מי, מי פוסל את מי, מי מחרים את מי. הגעתי למצב, הגעתי לפשוט מבוי סתום מבחינה פוליטית. אין שום ממשלה. ניצן הורוביץ לא יכול לשבת עם גדעון סער ולא יכול לשבת עם בנט. אי אפשר לבנות ממשלה עם המשותפת. יאיר לפיד לא יכול להיות ראש ממשלה ראשון וגם לא ברוטציה. איך הדבר הזה מתכנס ולמה אתם לא מפסיקים לשחרר הצהרות שיסנדלו אתכם? אנחנו בדרך למערכת בחירות חמישית. הצבעה לימינה זה תעודת ביטוח נגד בחירות חמישיות. אנחנו המפלגה היחידה, שמחויבת להקים קואליציה ולא ללכת לבחירות חמישיות. כלומר, בכל מחיר שלא יהיה, אני פונה לציבור ואני אומרת, אנחנו בעצם נמצאים היום בין שני גושים מלאכותיים, גוש רק ביבי וגוש רק לא ביבי. אנחנו לדעתי בהרבה מאוד אחריות החלטנו לא לנקוט עמדה בסוגיה הזו ולהיות מחויבים להקמת ממשלה. אבל מסכימה איתי שיש כאן איזשהו מסר שהוא סותר מצד אחד חרמות ופסילות, ומצד שני לא תאפשרו מהחברות חמישית. אף אחד לא אמר לניצן הורוביץ לנקוט עמדה אנטי-ציונית, בעיניי פשיטת... לא, אבל הוא הסביר אותה, הוא אמר, ממשלת ימין גוררת להג, זה מה שהוא אמר, הוא תיקן את זה, אוקיי, הוא דיבר פה, הוא אמר, אני לא התכוונתי שהוא שמח על כך. אוקיי, הוא אמר בעצם שהוא
הוא מגבה את הפעולה של האג נגד ההתיישבות ביהודה ושומרון. זה דבר בלתי מתקבל על הדעת. למה? מה כל כך בלתי מתקבל על הדעת? אתם לא יכולים להכיל איזושהי אמירה, דמוקרטיה כל כך חזקה, חופש הביטוי, אתם לא מסוגלים להכיל איזושהי אמירה שלו, לא נקט בשום דבר. תגידי, זה חופש ביטוי? בית הדין בהאג זה בית דין פוליטי אנטישמי, שרודף אחרי מדינה דמוקרטית חזקה. זו עמדה פוליטית, מה, עם כל העמדות הפוליטיות של בן גביר, את מסכימה? להוציא צווי מעצר לחיילי צה"ל או לשרים בממשלה, זה הרבה יותר מעמדה פוליטית. ועם כל העמדות הפוליטיות של בן גביר, את מסכימה? זה חותר תחת עצמאותה של מדינת ישראל, חותר תחת מערכת המשפט שלה, כי בית הדין הבינלאומי בהאג אין לו סמכות לחקור מה שקורה בישראל, אוקיי. כי לנו יש מערכת משפט עדיין, חזקה אבל ועצמאית, אוקיי, קיבל... גם אזרחית וגם אותי, צבאית. שכנעת אותי, אני הולך להצביע ימינה אפילו. אבל את לא הבנתי איך את מרכיבה ממשלה. עדיין לא הבנו מאיפה ה-61 שלכם, אם אתם פוסלים את הערבים, פוסלים את מרץ, מפלגת העבודה רק בחלקה את מקבלת, כי יש שם גם כאלה שהם לא ציונים לדעתך. אחלה ראש ממשלה בבנט, אחלה ראש ממשלה, רק אין לו ממשלה. אנחנו צריכים לחכות. מי? צריכים לחכות לאחרי הבחירות, לראות מה אזרחי ישראל יכריעו, למי הם ייתנו את הקולות וכמה. מרץ כרגע בכלל מתחת אחוז החסימה, אי אפשר לדעת מה יקרה. ואתם עם 12 מנדטים, אתם צריכים להגיע ל-20 מנדטים כדי שמה שאת מתארת יקרה. את צריכה להכפיל את עצמך בתוך שבועיים, זה לא יקרה. יהיו אחרי מערכות הבחירות גם שותפויות מסוימות. אנחנו עוד לא יודעים איך הן ייראו. אנחנו צריכים לחכות לתוצאות של הבחירות ולהחליט ביום שאחרי מה עושים. אני כן יכולה להגיד שבאמת הצבעה לימינה זה הצבעה נגד בחירות חמישי. אוקיי, אז רק אני רוצה, את יודעת, לארוז את הנושא הזה. כלומר, כל לימינה מבטיח שבכל מקרה תהיה פה קואליציה, איזושהי קואליציה. כל לימינה זה הכל הכי בטוח שתהיה קואליציה. שלא יהיו בחירות חמישיות. שלא יהיו בחירות חמישיות, ואנחנו נעשה מאמץ עילאי כדי שזה יקרה. ושראש הממשלה הראשון ברוטציה יהיה בנימין נתניהו. עטילה, באמת. מה זה נו עטילה? אנשים רוצים להגיד, את אומרת לי, רגע. אנחנו אומרים, שכנעי אותי להצביע לימינה, זאת השאלה שלי. אם אני אזרח ישראלי, בתוך אותם 60%, כמה זה מורן היום? 64% שאומרים, די ביבי, ואני רוצה ראש ממשלה אחר, ואני רוצה להצביע לבנט, אבל אני עדיין לא משוכנע שהוא לא ייתן לנתניהו להמשיך, כמו שעשתה גם גנץ. אז אני שואל עכשיו אותך, האם את יכולה להבטיח שראש הממשלה שלי זה בנט ב-24 באפריל? בהשבעת הממשלה הבאה. זה תלוי בכם, אבל אם הציבור ייתן בנו אמון, ובימינה, בנט יהיה ראש הממשלה הבאה. עכשיו, אני רוצה שתבין רגע. אני רוצה שתבין. לנו יש קווים מנחים. קווים מנחים. החלפת השלטון, ממשלה עם רוב ימני וראש ממשלה ימני, וממשלה שעובדת עבור הציבור, ואכפת לה ממך, אכפת לה אוקיי. ממורן. ובנט ראש הממשלה הראשון בכל מקרה. אני לא נכנסת לסנאריום של רוטציות. אני אומרת לך חד משמעית, בסוף הציבור יקבע איזו ממשלה תהיה. אנחנו נקים ממשלה שיהיה אכפת לה מהעם, שתעבוד בשביל הציבור. אבל העמימות הזאת תאפשר לכם לעשות מה שבא לכם. תגידו, אני לא אמרתי קודם שאני לא אתן למישהו אחר להיות ראשון ברוטציה. זה מה שתוכלי להגיד. אנחנו מנסים לדבר בקמפיין הזה גם על מהות, על תוכניות כלכליות, עמימות. על חינוך, על דיור, על הקורונה, לא רק על קונסטלציות פוליטיות כאלה ואחרות, על מה שקורה בנגב. תראו, ראש הממשלה הלך לקושש קולות מהבדואים, שזה דבר לגיטימי, אבל להפקיר את הנגב ולא לטפל בנגב בכל שנות כהונתו, זה לא לגיטימי. בנייה בלתי חוקית, הטרדות מיניות של בחורות, פרוטקשן על בעלי עסקים, גנבות מבסיסי צהל. הייתי ביום שישי בשטח אש צהלים, הכל חממות של סמים. שטחי אש של צהל... למי הטענה? לשר לביטחון לחממות, פנים? לא. הטענה היא לראש ממשלה. השר אחד לא יכול לטפל בבעיה הזאת. אנחנו איבדנו את הנגב, ושר כזה או אחר... היית שרת המשפטים. גם שר משפטים... היית שרת המשפטים ארבע שנים. יש בג"ץ על בית חולים נוסף בנגב עם ממשלות על ממשלות שהפקירו את זה, אז אני אשמח מאוד... אבל אני שואל, היית שרת משפטים, זה לא שרה אחת, אבל הייתם בממשלות נתניהו, הייתם בקבינט, הייתם שר הביטחון, יכולתם... שר הביטחון לא יכול היה לנקות את השטחים האלה? לא, תן לי רגע לענות. אני כשרת משפטים נלחמתי בפוליגמיה פעם ראשונה מאז קום המדינה, רשמתי 180 אלף דונם על שם המדינה בנגב, אבל שר או בט"פ או משפטים או ביטחון לא יכול לעשות את זה לבד. זה צריך להיות על ראש סדר העדיפויות של הממשלה ושל ראש הממשלה. אני אומרת פה משהו קיצוני, יכול להיות שצריך להכניס גם כוחות מג"ב לחלק מהמקומות. לא, זה לא קיצוני, זאת עובדה. צריך להכניס כוחות מג"ב. וצריך להחמיר אכיפה, צריך גם לחוקק עונשי מינימום. זה לא דבר ששר כזה או אחר יכול לעשות, זה פרויקט של ממשלה. כמו שאריק שרון, להבדיל אלף הבדלות, בנחישות ואגרסיביות, ברור. עשה את תוכנית ההתנתקות, צריך באותה נחישות לעשות את תוכנית ההתחברות בחזרה לנגב. אוקיי, מה את אומרת לכל אלה שאומרים, נפתלי בנט ואיילת שקד הם עמוק בכיס של נתניהו, וזה סיפור סגור מראש? אני אומרת לאנשים האלה ראשית שהם משקרים, אינם דוברי אמת.
אנחנו ראינו בשנה האחרונה, אנחנו היינו האופוזיציה הכי רצינית לנתניהו. אנשים כבר שוכחים, לאנשים יש זיכרון קצר. ישבנו באופוזיציה, הבאנו, היינו אלטרנטיבה לממשלה הכושלת הזו שלו ושל גנץ, לניהול הכושל שלהם, של משבר הקורונה. אנחנו עצמאים, אנחנו מפלגה ימנית, אידיאולוגית, ערכית. אתם לא בכיס של נתניהו. ואנחנו לא בכיס של אף אחד. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת, ככה ברמה האישית, משום שראיתי את נתניהו בכנס שלו, אומר לפעילים, זה או אני או הילד שקד, היא מזייפת, אני לא. זו אמירה שאת מזהה אותה גם קצת כשוביניסטית? כלומר, אם זה היה גבר, הוא לא היה אומר את זה? אני חושבת שעדיף קצת לזייף בשירה, מאשר לזייף באידיאולוגיה. אבל עדיין, יכול להיות שהוא אמר את זה כי זאתת? כי גם בנט זייף בעבר, ולא ראיתי שהוא מתייחס ליכולות השירה של בנט. כן, את זה צריכה לשאול אותו, אם הוא יתראיין אצלכם. אבל נדמה לי שהקמפיין הגיע למקום מאוד מאוד מעניין, אם אנחנו מדברים עכשיו על הטונים של הילד שקל באולפן הקלטות. זה כבר מעניין. עוד שאלה אחת, נדמה לי, אלא אם כן יש לך עוד משהו מורן, אני רוצה לשאול אותך לגבי בעצם ניהול המדינה. בסופו של דבר יש כאן משבר כלכלי, שאם מסתכלים עליו לפי הנתונים הסטטיסטיים והנתונים הכלכליים, אפשר לצאת ממנו. לא צריך להיות אפילו לא בנט פלוס נתניהו פלוס סטנלי פישר כדי לצאת ממנו. יכול להיות שאתם מוכרים פה מוצר שהוא כבר נמצא על המדף של נתניהו, שהוא יודע לעשות אותו. לא, שאתה מתכבד ב-2.6%, זה לא כזה בגדיל לחזור מזה. אני אסביר. תראה, אנחנו, אחת הבעיות הגדולות שלנו זה יהיה אבטלה, אנחנו נמצאים כרגע עם אחוזי אבטלה גבוהים, אבל הערכה היא שכשהמשק יחזור כולו לתפקוד, אנחנו נשאר על 8%, שזה הרבה, 8-10% אבטלה. אבל זה פחות ממה שציפו. וזה אתגר מאוד גדול לטפל באבטלה ולהחזיר את האנשים לשוק העבודה. אנחנו מציגים תוכנית מאוד מאוד נועזת, נתניהו לא יעשה אותה בגלל שיש לו בסיסי כוח מאוד חזקים של ההסתדות במפלגה והוא לא יכול לעשות את זה. אנחנו מציעים את התוכנית הבאה, כל מי שעובד, בין אם זה מגזר פרטי או מגזר ציבורי, כל אדם עובד, ישלם פחות מיסים וישאר לו יותר מה? כסף בכיס. כמובן את הכסף הזה הוא יבזבז. הצריכה תעלה, ואנחנו נעצור את ההתרחבות והגדילה של המגזר הציבורי. המגזר הציבורי בישראל הולך וגדל וגדל, אין צורך בכל כך הרבה פקידים, אין צורך בכל כך הרבה משרדים, 36 משרדי ממשלה. הקדנציה הבאה, ילד שקד, שרת האוצר, הרבה... אפשר להגיד את זה? אנחנו כרגע לא מחלקים תיקים, אבל... לא, אבל מה היה עד שאתה סמנה? אני לא מחלק, אנחנו לא עוסקים בתיקים. משרד האוצר הוא מאוד מאוד חשוב. ישראל יכולה להזניק את עצמה קדימה, הרבה מאוד צעדים, אם נצליח באמת להוריד מיסים, ולעצור את הצמיחה במגזר הציבורי. למדנו כמה דברים, מורן. ביבי האדום, יש לו את ההסתדרות ואת הוועדים, ואילת שקד... יושבת ראש ההסתדרות החדשה. לא, אבל אני בהחלט חושבת שאפשר להוריד מיסים לכל האזרחים העובדים, גם לעובדי מדינה וגם למגזר הפרטי. טוב, נראה לי נספק בדברים האלה. איילת שקד, תודה רבה. תודה רבה. שהגעת לנו לאולפן הבוקר הזה.